היי, שלום לכולם. כאן שלב מגיק ביי. היום אנחנו נעשה אנבוקסינג וסקירה כללית לשיומי רדמי נוט 4 פרו. אז הזמנו אותו לפני כשבועיים, הגיע אלינו היום, ארוז היטב, הרמטי, אחלה של משלוח זה היה. אוקיי, עכשיו אנחנו נפתח אותו. נראה עם מה הוא מגיע, אוקיי, זה המכשיר. יש כאן מובייל מניואל, אוקיי. זה הסיכה להוצאת הסים. אחלה, הגיע כאן עם הכבל USB כמובן. קיבלנו גם מתאם לשקע ישראלי ומתן מקורי של שיומי. מעולה. נניח אותם בצד, אנחנו לא צריכים אותם להמשך הסקירה. כמו שאנחנו רואים, אולי אני טועה, לא, המכשיר הגיע ללא אוזניות, אוקיי, חיסרון, אבל אפשר להתגבר על זה, בסדר. בואו נדליק עכשיו את המכשיר, קודם כל בואו נסתכל עליו טיפה קצת לפני, אוקיי, אז יש לו כאן מסך 5.5 אינץ', לחצנים כאן, מצלמה קדמית, שקע של האוזניות נמצא פה, זה אינפרד לשלטים. מאוד מאוד נעים פה אגב מאחורה, עשוי מאלומיניום כזה, מאוד נוח לזה, והטביעת אצבע נמצאת פה, מצלמה של 13 מגה פיקסל, מיד נראה איך היא. כאן כפתורי הווליום וההדלקה מפה, בואו נדליק אותו. כאן יש גם את הרמקולים ואת חיבור ההתנה. יש כאן, נראה כאילו שיש כאן שני רמקולים, אבל בעצם זה רמקול אחד, אנחנו נראה את זה בהמשך. אוקיי, במכשיר גם יש כאן את הכניסת כרטיסי סים שלו, יש אופציה לשני כרטיסי סים, גם כרטיס ננו וגם כרטיס מיקרו, או לחילופין, כרטיס אחד שתבחרו וכרטיס הרחבת זיכרון עד 128 ג'יגה. כאן, פשוט מאוד להוציא, אתם יודעים מה, אני אראה לכם את זה גם, בואו נעשה את זה. כדי שכולם יראו על מה אנחנו מדברים. אוקיי, אז כאן בעצם יושב הסים 1 וכאן יושב סים 2 או לחילופין כרטיס זיכרון עד 128 ג'יגה. שנעשה פה בדיקה של הסאונד. אז הדלקתי את המכשיר. עכשיו בואו נראה תוך כמה זמן הוא עולה. בינתיים אני יכול להגיד לכם, אנחנו בחרנו את הרקע הלבן, אבל יש גם רקע של צבע שחור. אתם יכולים לבחור, ואם אני לא טועה, כן, יש פה גם צבע זהב, כמו שאנחנו רואים על העטיפה. אוקיי, אז הוא עוד עולה, עברה בערך כחצי דקה. ממה שאני יודע, המכשירים האלה מגיעים עם רום בינלאומי. אנחנו מיד גם נבדוק את כל הדברים האלה ואת הכל בתוך המכשיר עצמו. ניתן לו לעלות. הכנסתי כבר כרטיס סים מקודם, של אורנג', של פרטנר. אוקיי, הוא עלה די בסדר. הכל הלך טוב, יש לי להתחשב בזה שזה בין ההפעלות הראשונות שלו. אוקיי, יש לו פה... זה הפעלה ראשונה, אין מה יותר מדי. אוקיי, עכשיו בואו נסתכל קצת על המכשיר עצמו, כמו שהראיתי לכם, המסך 5.5 אינץ'. ממה שאני יודע, זה מסך מעולה. אנחנו מיד גם נבדוק אותו, בואו נעלה לו טיפה את הבהירות. יכול להגיד לכם שהוא ממש ממש ברור וחד. אוקיי, אז ככה, לגבי הכפתורים הראינו לכם, בואו קצת נסתכל על עניין ההגדרות, ננסה להסתכל את כל על הנתונים שלו בפנים. מידע על הטלפון, רדמי, דגם נוט 4, גרסת אנדרואיד 6.0, הגרסה האחרונה והחדשה של שיומי היא המיו 8, כמו שרואים פה, מיו גלובל 8.0, זאת הגרסה למעשה האחרונה,
היא מבוססת על אנדרואיד 6.0. יש לה מכשיר כאן זיכרון של 64 ג'יגה וזיכרון רם של 3 ג'יגה. המון המון ובהחלט מספיק. נספר גם על המעבד שלו קצת. יש כאן מעבד של מדיאטק אליו X20, בעל 10 ליבות. לכל היותר זה המון. המון המון מליבות. המסך ממש ממש מגיב טוב, כיף לעבוד עם המכשיר, הוא מאוד נוח, מחליק טיק טק, מצוין. בואו ננסה ככה לעשות לו בדיקות נוספות, בואו נסתכל על המצלמה. יש קצת ויכוחים ושאלות ברשת לגבי המצלמה שלו לעומת הנוט 3. כאן יש לנו מצלמה 13 מגה פיקסל. בנוט 3 יש מצלמה של 16 מגה פיקסל. יש ויכוחים מי מהם היא יותר טובה. אנחנו במהלך שבוע הבא ככל הנראה נקבל גם את הנוט 4, אנחנו את הנוט 3, ונעשה השוואה גם בפרמטר של המצלמה בלבד. טוב, יש כאן, בוא נסתכל, יש כאן מצבים, יש כאן, נסתכל מה עוד, יש כאן מצבים, פנורמה, טיימר, שמע, סצנה. מחפש את האופציות הידניות, מעניין אם יש כאן. עוד לא יודע איך עושים פה הכל. בואו נסתכל. לא מפה. המצלמה מצוינת, יש פה לחיצה ארוכה, ואז הוא בעצם מתייצב על הכל. על הפוקוס שלו, יש לו פוקוס. רגע, צריך קצת להתאמן על זה כמו כל מצלמה בכל טלפון. אבל עושה רושם של מצלמה בהחלט טובה. כמובן, כמו שאמרתי, נעשה השוואה יותר רצינית במהלך שבוע הבא למי שזה יהיה חשוב לו. אבל עושה רושם של מצלמה טובה בהחלט. גם אפשר לראות תמונות שהיא הוציאה ברשת, שהמכשיר הוציא ברשת. אוקיי, אז ככה. מאוד מאוד נוח פה, ועכשיו בוא נסתכל. נבדוק את הסאונד של המכשיר, נעשה את זה דרך יוטיוב, כדי שנוכל לקבל מושג. יש לו כאן נורת חיווי, מאוד מאוד נחמדה, עכשיו היא מראה לי שאין בטריה, אבל אוקיי. הסאונד בהחלט מספק, הספיק לי בהחלט ונשמע מצוין. אוקיי, בואו עכשיו ננסה לראות אותו ככה בעבודה מאומצת יותר. נפעיל פה משחק, משחק די כבד, משחק סים סיטי, משחק כבד יחסית. אוקיי, אני ממש רואה פה שהוא זז בלי שום קושי, וזה משחק עם המון המון פרטים. מצוין, עובד ממש ממש חלק. והמסך פשוט מדהים. אני יצאתי עכשיו מהמשחק. אבל אוקיי, נראה שהתרשמנו ככה לא רע מהמכשיר. אני חושב שהוא מכשיר מדהים. עושה רושם שהכל פה עובד מצוין. טוב, אז בעצם זאת הייתה סקירה כללית של המכשיר.
אני מדגיש, קיבלנו אותו היום. הוא עולה בסביבות ה-200 דולר, המחיר שלו טיפה משתנה מפעם לפעם, 200 דולר בגיק ביי. זה יוצא כ-800 שקלים, כ-750 שקלים. עושה רושם של מכשיר מדהים לטווח המחיר הזה. הוא מאוד מאוד דק ומאוד מאוד כיפי ונותן תחושה מאוד מאוד נעימה ביד שמחזיקים אותו, אפשר גם להחזיק אותו ביד אחת בלי שום קושי. הוא מהיר מאוד, הוא כיפי, המסך שלו מדהים. המצלמה שלו עושה רושם טוב, מעבד 10 ליבות, 3 ג'יגה זיכרון, 64 ג'יגה. אני חושב שבטווח המחירים הזה קשה מאוד יהיה למצוא מכשיר שיותר טוב ממנו. אני מאוד מאוד מקווה שנהניתם מהסקירה שלנו. כמו שאמרתי, בשבוע הבא נבצע גם השוואה אל מול ה-Note 3. ותודה לכם שצפיתם בנו. שיהיה לכם המשך יום טוב, להתראות.